מה קורה אנשים? כאן אנדר, פרוזן, וכמובן, כמו שראיתם או שמעתם, עוד מעט מצטרף מישהו לערוץ, והבחור הזה הוא חבר מאוד טוב שלי, אבל מאוד טוב שלי, קוראים לו שמפו, וכן, לא באמת קוראים לו שמפו, ככה זה הכינוי, כי השם שלו במיינקראפט זה The New Shampoo. אז הוא עומד לצלם את כל הדברים האחרים, אני אעשה את האינטרואים ואת כל זה, זה מגניב. אז בוא נראה, אני אשחק עכשיו survival games, כי זה מה כי אני בבדליין חדש המגניב. אמן שלא יהיו לי לאגים, סומך עליכם שאין לי לאגים. קוסמק, יש לי לאגים, אני לא מאמין. קוסמק, מה אתה מרביצים? יא בן זונה, מה אתה מרביץ לי? יש לי סטון סוורד. אתה לא מכיר אותי, מה? אני לא יודע אנגלית, אז מה אתה רוצה? אימא'לה! מה אתה... או, תיבה. תפסתי, oh my goodness! Look at me! Pretty nice. Look what I got. I got a stick, motherfucker. יש לנו תאיש, לתאיש יש זקן ולא הרבה רגליים וגם זה תפסתי אותך טבע בבולבול. אין פה כלום. מצאתי אותך אידיוט. מצאתי פה איזה משהו. Iron ingot, nice for the real battle is begin now. אבל עכשיו אני הולך לדבר עוד קצת על מה שעומד לקרות בערוץ. אז הערוץ התפצל לי ולחבר שלי, ממש טוב. הוא רצה להצטרף לערוץ בגלל שהוא חבר מאוד טוב שלי ומכיר אותי, ואני כמובן אני מסכים, אבל הסכמתי בגלל כל מיני דברים. קודם כל, יש לו מלא משחקים, יותר מכמה שיש לי. קוסמק הרג אותי, אבל אני לא באמת כאן בשביל לעשות את זה, אני כאן בשביל לדבר יותר מאשר לשחק. אז כן, אני רוצה וואי, אני טביל בזמן שאני מצלם. אני רציתי לצרף אותו לערוץ בגלל שיש לו המון משחקים, אין לו תוכנת צילום, אבל לי יש. אז בגלל זה אני רציתי. כאילו, הוא רצה להצטרף לערוץ שלי, ראה אותו, האינטרו עם נייס. עוד מעט יהיה אינטרו חדש לערוץ, כן. והסקייפ שלי יהיה בתיאור, כן. אז אם אתם רוצים אינטרו או באנר, או אפילו אבטר יאנג שזה לוגו, אם אתם רוצים כזה, אם אתם רוצים, אז... יא בת זונה, מי מרביץ לי? איך מפה? זה כוסחתק. אני שונא את הבני זונה שמרביצים על ההתחלה ואז הורגים אותך כמוני. רגע, עליתי פה על משהו. האילומינטי. אני שונא את עצמי. איך זה אפשרי? טוב, זה לא באמת האילומינטי, אני באמת שונא את עצמי, כולם שונאים אותי. לא מצחיק. אין פה תיבה, לא? שכחתי, היה פה תיבה, לא? יש להם בואו. תרתו, אמרתי... זה נייס פור מי, זה נייס אמיתי, ככה מדברים על מי שמדבר עליך, אבל זה לא טוב. כאילו, תחשבו על זה. אני פוחד להיכנס שהדלת תיסגר פתאום. לא לחץ על דברים. מה? אבל הייתי פה, מה זה הקקה הזה?
תביאו לי איזה נשק, מה, אני רוצה להיות צב נינג'ה, אתם יודעים. ועוד משהו, אל תדאגו, הוא לא, הוא בחור מה זה כיפי. כיף לשחק איתו. גם כשהיה לו מיינקראפט, כאילו עכשיו אין לו מיינקראפט, בגלל הרבה סיבות, כאילו הוא לא אהב כל כך מיינקראפט כי הוא היה גרוע בו, אבל כשהיה לו מיינקראפט הוא מאוד אהב את זה, מאוד אהב לשחק, וכמו שאני אוהב לשחק, מלא. אמרת שיש תירטו. מצטער אם יש רעשים גרועים, מה גרועים? רעשי רקע, כי אני מקליט את זה לא בשעה מאוחרת, אני מקליט את זה בשעה מסוימת שיש רעש. אוי אוי אוי, אימא'לה, מה הוא רוצה ממני? אח שלו, אוי אוי אוי, אימא'לה, סבא'לה, תקשיבו, עכשיו הוא יהרוג אותי. אומר לכם, הוא יהרוג אותי, כי יש לי לאגים, אם לא שמתם לב. אבל לפה אפשר להגיע רק בדרך אחת. יקוסמק! אני אוכל גפל. לגים, חצי. גפל! יש לה גפל בי. הפלצתי עכשיו. לא שמעתם כלום, כי גם לא תשמעו, כי וסידרתי את זה בעריכה שלא תשמעו. נייס. מה, זה מוריד דמג' אז בגלל זה. לא, קוסמק, אבל בסדר. רק משהו אחרון לפני שאנחנו מסיימים את הסרטון. אני רוצה להגיד לכם משהו. הוא בחור מאוד נחמד, אני ממש אוהב אותו, כאילו לא אוהב נפשית. אני חבר מאוד טוב שלי, ואני ממש אוהב לשחק איתו, אבל עכשיו הוא פרש ממיינקראפט, חבל, ואני אנסה לשחק איתו בדברים אחרים. טוב, אז אני מאוד מקווה שאהבתם את זה. אם אהבתם, תנו לייק. אם לא אהבתם, תגידו תגובה, כאילו למה לא אהבתם, ואני אראה אתכם בעוד כמה זמן, כי אמרתי שיהיו שינויים כל מיני, אז נתראה. יאללה, ביי.